אני ואת התמקחנו אם אני עובד בשבילך או לא, אז אני אסביר לך משהו. אתם חושבים שאנחנו פה חברי הכנסת, אדוני, תודה רבה, אתה מוזמן לצאת. אנחנו לא צריכים את ארגון לתת בשביל לדאוג לעניים, אנחנו יודעים לדאוג לעניים גם בלעדיך. אתה לא מדבר בצורה אינטליגנטית, אתה מדבר בבית הזה. אתם מוזמנים לצאת. ואתם לא מקשיבים לאנשים שבאו ברחוב. גברתי, אני מקשיב מצוין. אני מקשיב מצוין. אני לא פופוליסט. כולם לצאת. אני לא פופוליסט, נקודה. כולם לצאת. תודה רבה. מי שרוצה לצאת יכול לצאת. בבקשה. אין שום בעיה. תודה רבה. שהפופוליזם שלכם תשאירו לצד השמאלי של המפה, לא לצד שלי. אתם פופוליסטים. אתם מנסים לפגוע במהות האמיתית של הדיון הזה. אני לא אאפשר את זה. לא מתחבר לפופוליזם. אני לא מתחבר לגופים פופוליסטיים. אני מתחבר לגופים רציניים שרוצים להביא הישגים. ולכן אני אמשיך לעסוק בהישגים שבאמצעות הוועדה הזאת אנחנו כבר השגנו ונמשיך להשיג. מי שרוצה להיות פופוליסט לא אצלי בוועדה. זה הכל. מה לעשות? אדוני הציג רעיון איך לחיות בכבוד, היא חשבה שלא שמעתי אותך. אדוני הציג רעיון איך לחיות בכבוד. אדוני הציג איך להביא מצב שאנחנו יכולים להביא את הצרכים הבסיסיים והאלמנטריים של האנשים. זה נושא שכן מעלה את הרצון לעורר בו דיון. אבל שבוא פה ארגון לתת ויציג אותנו פה כממשלה שלא מטפלת בציבור, זה לא מקובל עליי, נקודה. תשמע, חברים שלו אמרו את זה. הדיון הזה יהיו דיון רציני ואמיתי ואובייקטיבי. לא יהיה פופוליזם, נקודה. לא, אני לא סתם תקפתי אותם, הם תקפו אותי. ולא סתם, והם תקפו אותי, לא סתם, הם תקפו אותי כמרגון פופוליסטי. נקודה. זה אנשים שהגיעו מטעמו. עובדה שהם הגיעו מטעמו, עובדה שהם גם יצאו אחר כך מטעמו. טוב. לא, זה לא נכון. הם גם לא באו מלתת, וגם יש כנס עכשיו, והם לא יצאו בכלל. יש כנס וצריכים ללכת. אז זו הסיבה כנראה שהם יצאו. פופוליסטים.